שלום, אני ביער ובואו למצוא איתי זוחלים. זאת צממית עצים, ההסברה שלה כל כך טובה, שבהתחלה לא ידעתי שהיא בכלל שם. תסתכלו על הזנב הזה, זה כמו דינוזאור. זה באמת צממית יפה וחמודה והופ, היא הולכת. טוב, מה שקרה פה הוא די מצחיק. ראיתי שם ענפנית מצויה, באתי לצלם אותה, נפלתי, אבל אל תדאגו. חזרתי חזרה למבנה, ותנחשו את מי מצאתי. מה שכן, לא יכולתי לתפוס אותה, היא הייתה יותר מדי מהירה. ופה ראיתי חרדון מצוי שפשוט קיפץ. ראיתם אותו? תראו עכשיו, איזה מהיר הוא. וזה הקרב, אני לא יודע מה הסוג שלו, אבל אני יודע שהוא צהוב, והוא ארסי, והנה הוא הולך. ופה ראיתי סממית בתים, שמתחבאת. אז חיפשתי אותה והופ, הנה היא. יוינק? איזו חמודה. תראו אותה, היא כל כך מבולבלת, היא לא יודעת איפה היא בכלל. וקליפ אחרון, יש פה לטאה זריזה. תגידו לי בתגובות איפה אתם רואים אותה.